אם אתה יזם או סטארט-אפיסט או עובד באיזשהו סטארט-אפ ויש לכם איזשהו רעיון או התחלה של איזה מוצר או בטא אצל הלקוחות, כל אחד מהשלבים האלה יובילו לאיזשהו תהליך UX, ואני רוצה שנדבר היום על טיפים, איך לעשות את זה כמה שיותר נכון בתהליך שלכם. עבדתי בעבר עם הרבה סטארט-אפים, אני גם גוגל מנטור, UX מנטור בלונצ'פד של גוגל, ושם אני מנחה סטארט-אפיסטים. השאלה הראשונה שכל סטארט-אפיסט שואל את עצמו, איך אני מתקדם לשלב הבא? מה החתיכה של ה-UX, מה תהליך ה-UX הנכון לי בשלב שאני נמצא בו עכשיו? אז אם אתה בשלב הראשוני רק של רעיון, שאתה לא יודע בדיוק מה זה, למי זה הולך להיות, מה בדיוק המוצר הזה יעשה, אתה עוד לא לגמרי סגור, הדבר הכי נכון לעשות זה לעשות ניתוח ובדיקה של המשתמשים. דרך אחת לעשות את זה, זה לעשות איזשהו כמו סקר או איזשהו שאלון או איזושהי בדיקה. דרך נוספת זה ממש לעשות גרילה יוזר טסטינג, זאת אומרת אפילו לעשות איזשהו דמו מאוד מאוד ראשוני ולהתחיל לקבל כמה שיותר אינפוטים, כמה מילים על גרילה יוזר טסטינג, ללכת לאיזשהו מקום ציבורי, אפילו בית קפה, לקחת את הדמו שלכם איתכם, זה יכול להיות גם על נייר, זה לא חייב להיות משהו מאוד מושקע באקשור או באינוויז'ן, ולהתחיל להגיד לאנשים, עכשיו אתה רוצה לעשות תהליך הרשמה, ולתת להם לעשות את זה, לבקש מהם להגיד את המחשבות שלהם בקול רם, ואז לאסוף מזה אינפוטים. כשבן אדם אומר, עכשיו אני לוחץ על זה, או אני לא מוצא את הכפתור הזה, אתם כבר יודעים, לפעמים ברמת הדיטלס ולפעמים ברמה יותר מתקדמת, איך התהליך הזה צריך להיות מובנה ומה לא ברור לו. אז זה בשלב המאוד מאוד ראשוני, כשאתה עוד לפני גיוס ואתה עוד לא יודע בדיוק מה המוצר הזה עושה. אם אתה כבר מחליט עכשיו, יש לי משהו ואני הולך לפנות ל-VCs ולמשקיעים. כאן אתה צריך להביא משהו שיקדם אותך ויגרום לזה שאתה תקבל את הכסף שאתה מחפש מאותם משקיעים. ואתה צריך לבוא עם איזשהו דמו, עם איזשהו משהו שהוא ויזואלי, ושהוא ימכור את הרעיון שלך. אז מעבר לפיץ' ולדעת איך להציג את הנושא, אתה צריך לבוא ולהראות משהו. לפעמים עיצוב גרפי מספיק, כשהמוצר הוא פשוט ומובן. אם המוצר הוא חדשני, עוד אין אותו בשוק, הוא מורכב, זה לא יספיק. כי תהליך העבודה הוא חלק מאוד מאוד אינרנטי בהבנה של מה המוצר הזה עושה. אז צריך לעשות איזשהו תהליך שהוא קצת יותר פונקציונלי, user experience, יותר לוגי, ולבנות קודם דמו, ואז להגיע לעיצוב הגרפי, כי אז תוכלו באמת להסביר כמה קל לעשות את התהליך החדש והמיוחד הזה שאתם מייעדים לאפליקציה שלכם. אם כבר גייסתם כסף, ואתם כבר בשלב הזה, אני מאוד ממליצה להביא מישהו, זה יכול להיות מלכתחילה יזם שיצטרף אליכם ויהיה מהתחום של ה-UX, זה יכול להיות מישהו חיצוני, אתם יכולים לגייס מישהו פנימי, אבל לעשות את התהליך הזה כמו שצריך. כי אם בניתם משהו שהוא מאוד מאוד ראשוני בהתחלה, לא בטוח שהוא נכון, הרבה פעמים הוא לא נכון בשלב הזה, ותצטרכו לעשות את התהליך מההתחלה ועד הסוף, אתם יודעים קצת יותר על המשתמשים שלכם, אתם יודעים קצת יותר על המוצר שלכם, זה הזמן לעשות את התהליך מניתוח והבנה של המשתמשים והצרכים שלהם ותהליכי עבודה, עד לרמה של דמו ועיצוב גרפי. זה מה שנכון לכם בשלב הזה. עוד שאלה שעולה ככה בתהליך, מה איש המקצוע, מה הדומיין והמומחיות שאני צריך, בשביל להגיע למה שאני רוצה להגיע במינימום משאבים, אז יש שני סרוויסים או שני אנשי מקצוע שאתם יכולים להביא לתהליך. אחד זה איש UX, בן אדם שהוא חושב יותר פונקציונלי על תהליך העבודה, על פשטות השימוש, ואחד מה שקוראים UI או גרפיק דיזיינר שעושה user interface, והוא יביא את הפן הוויזואלי, את ה-look and feel, וצריך להבין מה אתם צריכים ביניהם. אז איש ה-UX במוצרים מורכבים מאוד מאוד חשוב לתהליך. וחשוב שהוא ייקח את הדבר הזה מההתחלה, מהשלב הרעיון ועד הסוף. אפשר לעשות תהליך יותר קצר או יותר ארוך, בסופו של דבר יש לו המון תרומה. אם יש לכם מוצר נורא נורא פשוט, איזושהי אפליקציית מובייל פשוטה, יכול להיות שאתם לא חייבים את הדבר הזה. תיקחו מעצב גרפי, אם זה גם אפליקציה שיש משהו מאוד מאוד דומה, ואתם יכולים לקחת רפרנסים מאחרים, ויש לכם, נורא ברור לכם איך זה יעשה, אז מעצב גרפי הוא בהחלט התשובה הכי נכונה בשבילכם, וזה מה שאתם צריכים לקחת. אני חושבת שמה שחשוב להבין זה איזה תוצר אתם צריכים. מה יקדם אתכם הכי מהר, מה ייתן לכם את הערך הכי גבוה. מי איש המקצוע שייתן לי את התשובה הנכונה ביותר. הרבה אנשים חושבים שמה שחשוב זה שיהיה לו ניסיון בתוך הדומיין הזה או בתוך הפלטפורמה הזאת, ושהוא עשה משהו דומה. ובעיניי זה הדבר הכי פחות חשוב. בן אדם שהוא איש מקצוע טוב, זה מה שהוא עושה. הוא מגיע לאיזשהו פרויקט, הוא מבין משתמש, הוא מבין תהליכי עבודה, והוא מההתחלה מייצג את אותו משתמש שהוא חדש בשבילו בתהליך העבודה הזה. אני עשיתי מערכות שהן גם לרופא מנתח בחדר ניתוח, וגם לאיש סקיוריטי, וגם לאיש צבא.
ואני לא אף אחד מהם, זה לא משנה, אני יכולה להבין אותם ולייצג אותם ולתת את התשובה הממשקית בשבילהם. אז זה בעיניי פחות חשוב. מה שכן חשוב זה ללכת ולהכיר את איש המקצוע. לראות איך הוא מציג את הפרויקטים שלו, איך הוא מבין את הפרויקטים שלו, מה הוא עשה בעבר, איזה ניסיון הוא מביא. יש אנשים שהם מאוד detail oriented, הם מביאים המון פרטים קטנים, הם יודעים להסביר בדיוק את הקונטרול הזה והאחר, והם מאוד מאוד ממוקדים בפרטים הקטנים. ויש אנשים שיסבירו את זה מאוד ברמת על וברמת התהליך, ואתם צריכים לראות מה יותר נכון למוצר שלכם. ויש אנשים שהם יבואו לגמרי מהצד הוויזואלי ויגידו כאן חשבנו שזה יהיה יותר נכון למכור את זה ככה או למתג את זה ככה. דבר אחד שהוא טיפ מאוד מאוד פשוט לראות מי זה האיש הנכון, אם הבן אדם מציג עבודה והוא לא יכול במשפט אחד להסביר בדיוק מה המשתמש עושה ומה תהליך העבודה שלו, אני לא הייתי לוקחת אותו לעבוד. אני מקווה שנהניתם ולמדתם מהסרטון הזה, אתם מוזמנים לראות עוד סרטונים שלי ולשתף ולהגיב, ובברכת UX טוב ומוצלח, מעדי. מקווים שנהניתם, אתם מוזמנים לבקר אותנו ב-wizardui.com ולעשות סאבסקרייב, ליהנות גם מהסרטונים הבאים שלנו. ביי.